אני מקווה שיהיו תמונות. חייב להיות אוהב עבורים. היינו שם. שם. בקר, תסכם לי בבקשה אחרי את הטיסה שלך. באמת. נקר, נקר, לא צריך. אחת מהטיסות הכי טובות שהיו לי פה בארץ, ever. אין מילים, מי שלא עובר חווה את זה, מרגיש את זה, שום הסבר לא, לא יעביר. מדהים. להפתעתנו, בניגוד לתחזיות של יולי הפסימיות לרוחות של 20 קמ"ש, נתקלנו בגס דימזים של איזה 3-4 קמ"ש. החלטנו ישר להסתובב ולחזור לנקודה. אבל היה באמת סבבה. איזה גביר שיתך פעולה מיום שישי.
אנחנו עכשיו פונים לאחראי. הוא שם משקפיים. Thank you.